and a 1 and a 2 and a 1, 2, 3, 4. Happy birthday to you. Happy to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. To you. הם שורשיי, אם תשאלוני, אם צעירים הינם היום או עתיקים, עוד ירוקים השורשים, אנא הביני, אך עתיקים המה מאוד גם מוצקים. גם לא חקרתי בספרים ולא דרשתי, על אם הדרך לא מצאתי כל סימן, ורק דבר אחד קטן פתאום הרגשתי. הוא יברך את בני שמחי רחמים, הוא ואשתו ובניו ובנותיו וכל אנשי ביתם וכל משפחתם, השם ישמרם ויחזיק אותם בשלום, תן להם שלום, אמן. ויהי רצון שיזכו לחופה כל הילדים שלהם, נכדים שלהם, יגדלו ויתחתנו וכולם ישמחו בשמחתם, אמן. כן יהי רצון. השם יברך אותו, רחמים בני, בשלום ובבריאות, הוא ואשתו וילדים שלו ונכדים שלו, ויהיו לעניינים אינשאללה בעזרת השם, עד 120 חיים טובים ובריאות. מזל טוב עד 120, אושר, בריאות, שיהיה לך טוב עד 120 ואושר. במטוס הממריא, תחתיו נפרסים פרדסים ופרים, הוא חש את מסע המצנח על גבו, אוחז ברצופות וחושב בליבו, הנה עוד דקה והרוח תפקוד על פניי, הנה עוד דקה ייפתח המצנח מעליי, שיפתח עליי, שיפתח את העולם כולו אשכח, אני לבד והמצנח, שיפתח, שיפתח, שיפתח עליי. ראית אותו מתייצב לזינוק, לאור הירוק, הירוק מחכה, עוד רגע, עוד רגע נבוא. בואי בשלום, עטרת בעלה, גם ברינה ובצהולה, תוך אמונה לים סגולה. בואי בשלום, בואי, בואי, בואי בשלום, עטרת בעלה, גם ברינה ובצהולה, תוך אמונה לים סגולה. בואי בשלום, בואי, בואי, תוך אמונה עם סגולה. בואי, בואי כלה, בואי, תוך אמונה
ילדים, תקבלו שיכונים, מיטה ומטבח ושני חדרים קטנים. תביאו 4, תביאו 5, תביאו 6 ילדים, תקבלו הנאה וכבוד מקרובים, אתם אוהבים ילדים. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ולכן יש לב של זהב, כתוב בתורה ואולי בגמרא. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ולכן יש לב של זהב, כתוב בתורה ואולי בגמרא. לכו תשאלו את תביאו 8 ילדים, זאת לא בדיחה, הארץ צריכה הרבה צעירים נכבדים. תביאו תריסר ולמה לא חי, תביאו 20 ילדים, אלוהים כבר ייתן עשת גם כן מה שצריכים. ילדים, אלוהים הוא גדול, שלא לסבול, שאחד יקבל את הכל, לאחד הוא דוחף כסף, כוח ולכן הוא נותן ילדים. רחמים שלום, התבקשתי לברך אותך ליום הולדת, בעזרת השם שתזכה לשנים ארוכות, בריאות והצלחה בכל מעשי ידיך, ושתראה נחת מכל יוצאך לצאך בעזרת השם. אנחנו אוהבים אותך כאן, מתגעגעים אליך, ותזכה לראות בנים ובני בנים, בני בני בנים, לכל אשר תצליח, אתה רחל וכל המשפחה בעזרת השם, ואנחנו אוהבים אתכם. לאחי היקר, איש הגבורה וההתנדבות, שבכל מקום שצריך מתנדבים, הראש נחשון בן יהודה, שבט יהודה, לא סתם. מברכים אותך בעזרת השם, שתוסיף שנים כהנה וכהנה, הגעת ל-60 עד 120 ועד בכלל, בעזרת השם הרבה נחת מכל הילדים, הנכדים, בעזרת השם גם נינים, תמשיך להיות בריא ושלם עם הרבה מרץ והרבה כוח, נמשיך ולתרום למשפחה ולעם ישראל בכלל. בחור ממוצע
הכרתי אותך כאדם שיש לו לב הכי רחב, הלב הטוב, הלב הכי חשוב שיכול להיות. אתה לקחת על עצמך את כל הארגון של להקים שם את הצלה בבית שאן, ובמשך 20 שנה הובלת את הארגון בצורה היפהפייה, דאגת למתנדבים, אתה בעצמך שימשת דוגמה לצאת לאירועים מכל הלב, עם הרכב, עם האופנה שהיה בזמנו, לישון בתחנת מד"א, לבנות של לילות וימים בתחנת מד"א, להצטרף לצוותים, לאמבולנסים, לנתנים. החלטתי לברך אותך באמת ביום הכי חשוב לך, ביום ההולדת, שבעזרת השם תמשיך הלאה ותעלה במעלות הרוחניות, הגשמיות, שתזכה לשפע בריאות, שפע נחת, שפע ברכה מהילדים, מהנכדים, מכל יוצא חלציך. ברחמים לא לשכוח, מטרתנו בעולם להמשיך להציל חיים. יהיה ברוך, הרבה מזל טוב, עד 120 בעזרת השם. מזל טוב עד 120, שתהיה בריא, שיהיה בכל טוב, בעזרת השם, השם ישמור אותך ויברך אותך, ונתחיל ברכת כהנים. היה לך מזל טוב עד 120, אוהב אותך. אחלה מהגר מזל טוב, תגיד 60, בעזרת השם יצאת מדין כרת, בעזרת השם תהיה לך עוד 60 שנה עד 120 עם הרבה בריאות. חיים היקר שלך מזל טוב, הרבה בריאות. הצלחה בחיים, נכדים, חתונה של הילדים, של הבנים בעזרת השם, ותמשיך להיות איש מסור לזולת. צריך להיות כמו שהוא כל הזמן מחייך, ושיאריך ימים ובריאות, עד 120, אוהבים אותו. שיהיה לו הרבה נכדים ונכדות, נכדות יותר. חמים, הולדת שמח. אני מבין שהגעת כבר לגיל 50, 60, אבל נראה כמו 50. מאחל לך הצלחה. תמשיך כמו שאתה, תתנדב בזקה, מגה, פקה, כל ההתנדבויות שאתה רק יכול לעשות, תמשיך ככה ותמשיך להיות כמו שאתה. ישנם ימים ללא מרגוע, בא ולא אמצע לי נחמה, מוכרח אני או לנגוע בספים באדמה, לפסוע באותה הדרך בתוך פריחת הקרקומים, ולהיות כל כך אחר ולפרוח ערב הגשמים. תשירו! רק תפילה אשא כלי, כלי, שהשמש תעבור עליי, שתקרב לי שוב את משעוליי. או כלי, כלי, רק תפילה אשא, שהשמש תעבור עליי, ותיקח אותי אל המסע. אם אשוב אל זאת הארץ, ואם אפסע שוב בדרכים, האם כקדם יכירוני האנשים והפרחים. רק תפילה אשא כלי, כלי, שהשמש תעבור עליי, ותקרב לי שוב את משעוליי. כלי, כלי, רק תפילה אשא,
וזכני לגדר בונים ובני בונים חכמים ונבונים אוי הווי השם יראי אלוהיקים אנשי אמס זרע קודש בהשם דבקים וזכני לגדל בונים ובני בונים חכמים ונבונים אוי הווי השם יראי אלוהיקים אנשי אמס זרע קודש בהשם דבקים ומאיר נסיילה בתורה ובמעשים טובים ובכל מלאכת עבודת הבורא ומאיר נסיילה בתורה ובמעשים טובים ובכל מלאכת עבודת הבורא ומאיר נסיילה בתורה ובמעשים טובים ובכל מלאכת עבודת הבורא ומאיר נסיילה בתורה ובמעשים טובים וסבא היקר שתגדל עד 120 שנה. סבא היקר שתהיה צדיק ושתהיה בריא. סבא שלנו אנחנו אוהבים וזכני לגדל בונים ובני בונים חכמים ונבונים אוי הווי אשר יראי אלוהיקים אני הולך לבית שאן אני הולך לבית שאן אני הולך אין חשמל ואין אפילו מים